זה מלחיץ. רק בהתחלה. טוב. הם התחילו שביל ישראל, עשו את הקטע תחת טילים, היה להם אזעקה באמצע. מה באמת יש פה, הנה אבן, בוא נשב כאן, זהו, ונמשיך אחרי 5 דקות. אז הם התחילו את השביל ישראל ורצו לסיים אחרי זה. קטן עליהם. יושבים, מגינים על עצמם וממשיכים. בכניסה הראשונה שנכנסנו. רגע, איזה מיר הראשונה? בלדייסה, הראשונה, בסבב הזה, נכנסנו לבפנים. מטולה, כן? שם. כן, מטולה, בדיוק. אז היינו שם כמה ימים, היה לי חבר טוב מאוד במקום אחר בצבא, שנהרג בימים האלה, ולא ידענו על זה, כי היינו בלי טלפונים, בלי כלום, זה לא הגיע אלינו. וחבר אחר, שכאילו בחוץ, והוא גם קצין בצבא, רצה דאג כאילו שזה יגיע אלינו, אז הוא יש לו טלפון אדום, אז הוא איכשהו השיג את המספר של יבגני, והתקשר אליו, ספר לו. הוא אמר לו, חבר'ה אלה, חבר שלהם וזה, תספר להם. ואז טוב, אז יבגני אמר את זה לאסולין, המימים שלנו, אמר לו, תשמע, תראה רגע שכאילו יתים וזה, תקח אותם רגע לצד ותספר להם טוב, אז במקרה, הוא עדיין לא סיפר לנו, במקרה אנחנו בדיוק עברנו ליד האיתור שיבגני היה שם. קיצור, ויבגני היה שם עם המחלקה של רחפנים, אז אמר בואו נעשה לכם תמונה עם הרחפן וזה, טוב, עשה לנו תמונה למחלקה, ואני ראיתי שהוא מסתכל עלי כזה, הוא הסתכל עלי במבט כזה, במבט אוהב, ממש תומך כזה, וחייך אליי, אמרתי מה הוא הסתכל, מה זה המבט הזה, אני לא הבנתי מה הוא רוצה, כאילו, מוזר, כאילו, לא ייחסתי לזה יותר מדי חשיבות, עשה לי כזה, ואז המשכנו, ונכנסנו לאיזה בית, ואז שמע לנו הרבה זמן, ואז כאילו, אסולין סיפר לי כזה, ואז כאילו הבנתי למה הוא הסתכל עליי, אמרתי, הוא סיפר לי וזה, ואז סגר לי הכל, וזה באמת כאילו אחרי זה גם באמת מאוד, זו תחושה טובה, זו הרגשה שמבינים אותך, שנמצאים איתך, באמת עזר לי, גם לא היינו בהלוויה בכלל, כי יצאנו רק אחרי זה, זה חלק כמה, זה היה מאוד, זה עזר, זה היה במעטפת, זה תמך, זהו, זה העיניים טובות, זה היה מיוחד. קודקוד, ורוניס, ביקשו שתשלח להם איזה מסר. ורוניס. חבר'ה, תהיו חזקים, אנחנו פה שומרים עליכם כמו שצריך, ושיהיה לכם פיה מוצלח. כן, נחזק אותם בבשר קצת. בשר? נראה לי הם צריכים בשר שם קצת. יאללה, שלח להם בשר, שלח בשר. מתחיל סבב בשעה 3 בלילה, למחרת מה כל פלוגה עושה וזה, יהודה המגד, מגיעים ליבגני האחרון, ואז כן יבגני מה יש לך להגיד, ואז יהודה יגיד מה הוא אמר. יבגני מתחיל, הוא עושה, אנחנו כבר כולם כבר מתים, גמורים. אז יבגני מתחיל, הרי המחלקות אצלו זה 5, 6, 7, 8, אז הוא מתחיל, 8 קמים ב5, 6 קמים ב7, זה קמים בזה, ואז אנחנו נסים לעקוב אחר, אנחנו כולנו גמורים לגמרי, והוא מתחיל לסבך אותנו עם המספרים ועם הזה, רגע, יבגני עצור, ואז הוא מסיים, אני עושה לו יבגני, עזוב, תתחיל מההתחלה, ואז הוא מתחיל, 5 קמים ב6, 6 קמים ב7, 8 קמים ב4, אני אמרתי לו, עזוב, לא הבנתי, עזוב, צייר לי. אבל שתביני, זה היה ארוך, זה נגיד 8 בשעה 10 במטווח 11, זה היה משהו כזה, הוא נתן רק את הזה, הם קמים אנחנו מתים, יבגני תגיד את זה עוד הפעם, ואנחנו מסתכלים על יהודה, מה עוד הפעם, עוד רבע שעה? בסוף אמר לו, מה שאתה רוצה תעשה, הבנתי, וואי, הרג אותי. זוכר, הוא היה שולח לי טבלאות של האקסל, אז הרקע שחור והוא כותב בלבן. אז אני אומר, תקשיב, אתה משגע אותי בדבר הזה, בוא תעביר את זה, תעשה המרה בזה. הוא אומר לי, לא, אתה תתרגל. לקח את הטלפון שלי, כל הטלפון שלי שחור, ואני רואה הכל בלבן. מאז, זה יבגני.
אהבתי משהו, היה מצלם נגיד משהו, היה מצלם מלא תמונות, עובר על הכל, ואז מוחק את מה שהוא לא רצה, זה היה משאיר כאילו אחד או שתיים שכאילו... את הטובות. זהו, תמיד זה ככה, ובוא תמונות שלהם סודר. אבל זה הכל, כאילו, הכל היה תמיד, זה שיגר. באתי בפעם ראשונה, אמרתי לו, איך יכול להיות שכל דבר בבית שלך יש מקום? איך זה יכול להיות? איך? גם באוטו זה חילפן אותי, הוא פותח את הבגז, שם את הנשק, כל מסודר, כאילו תיקים, סקש, הכל כאילו בדיוק, ואתה יודע, אז חברים קטנים יותר, אני בא לטנדר שלי, אני פותח את זה, הכל הרמות, נופל עליך, כן. ליבגני יש מבט כזה, תמיד שאני מסתכל על דברים כאלה. כן, ממש. אבל תכנן כאילו מאלף ועד ת' חודשים. כן, כן. לא תכנן, זה לא תוכני קומש. וגם לא נפרד. ברור שם, צריך לעלות אישור תוכניות. ספק אחד, ספק שתיים, אישור תוכניות. עשה הרבה שינויים בבית. הוא אדם מאוד אסתי, ומאוד יסודי. כל דבר, אני כבר מוכנה לזרום, לא קצת, תרגול קצת עקומה, לא נורא. הסאונה שהוא בנה פה, בבית, הייתי קשר שלו, והיינו בנחל בצת, וכאילו באזור בצת, בין אחד הסבבים, כן, אני מחפש את המילה הזאת, והיה מלא גשם, והיינו מלא בבוץ, והיינו מלא בשטח, שילוב לא טוב, של כל המאפיינים האלה, והוא פשוט היה בתוך איזשהו כוך, תמיד היה תופס עם מחברת, גם תכנן את הסאונד. בשטח, אני כאילו, גני, אני לא מעדיף שנלך לישון במקום נורמלי, ולא פה, ואז יהיה לך מקום יבש לעשות את זה, לא, בשטח זה בסדר. אתה כקשר שלו זה מקום נורמלי, ואני אשאל לידך, אבל מקום. את יודעת, דרך אגב, אני לא יודע אם את יודעת, אבל הוא היה אוהב לדבר, יש ישיבה של כל המ"פים, מה זה? יש לו סיפור. כן, תמיד יש ישיבה של כל המ"פים עם צחי, ואז הישיבה נגמרת, כל המ"פים קמים והולכים, רק יבגני נשאר, לדבר עם אנשים, סתם, חיילים של פלוגה אחרת, לדבר, ואני כאילו ככה. טוב, עונה ראשון, אז לנו הסכם, אני יודע, ברור, ואז היינו עושים הסכם, ואז לנו הסכם שהייתי בו, עושה לו, יבגני עולים אותך בקשר. אז הוא יודע שאם אני עושה לו את זה, אז אין זה. תשובה לשאלתך, שהם ישנו שם בשטח וזה, אז כן, פעמים שהם הצליחו לשכנע אותו לבוא אליי לישון אצלנו, כאילו במפלג, זה היה חגיגה. האמת שהסיבוב רצה בסבב הראשון, הוא אמר, אני לא רוצה לישון שהחיילים בשטח, ואני ישן עם המפלג, ואני חייב לישון עם החיילים, תמיד, והיו לילות קשים, לכולם היה קשים, והוא התעקש, אני ישן עם החיילים, לא משנה מה, גם בעמדות הכי קשות שאסור לדבר, אסור זה, הוא דאג שלכל אחד יהיה שק שינה. אחד אני דאגתי, והוא לא דאג שיהיה לכם שק שינה, הוא דאג שבכל מחלקה יהיה לכם שקי שינה. ולפעמים 2 או 3. תקשיב, ככה אני הכרתי אותו. הוא עלה לסטארט-אפ. שים כל מחלקה שק שינה. ככה אני הכרתי אותו, אמרתי לשם בנצרים, ואז כאילו מה, למה אתה שם בלי שק שינה? שהוא לא היה לי, הוא היה חם. בוא אתן לך את שלי. עכשיו אני מנסה לשכנע את עזור אותך, אני לא צריך, כאילו חם לי. עכשיו שאני חושב על זה. מתגאה בזה שיש לו את כל הציוד, אבל בקטן. כן, הכי קטן שיש. הוא אהב שיש לו, אני רוצה לך עם וסט, אז הוא מוציא דברים, זה שק שינה, אתה רואה? זה כזה קטן. אתה רואה? זה כזה. כן, שק שינה קטן, אז הוא נשאר במחלקה אחת. אני אספר לך, הוא סיפר בגאווה סיפור שכשהיו בסדיר, היה להם תחרות עם החברים, מי יגיע עם טיפ הכי קטן, הוא פעם אחת הוא הגיע עם פאוץ', זה קלאסי. וואו, זה קלאסי. אבל מלא. כן. הכל בלע, חסר כלום. הכל בפאוץ'. היה לו קריפית, זה היה כאילו
כולם ישנים עם חד פסים וגשם, והוא פתאום מוציא כרית, והם צריכים לנפח אותם, וכל כזה, אני רוצה גם. עכשיו פתחתי את הקפה שלו. מה זה מסתובב? מה זה וואי? הוא היה כועס עליי, כל מה שלא הייתי מסדר את זה כמו שהוא היה. אני לא היה כועס עליי. אני אומר לי, תעשי קפה, אבל הפעם תחסה איזה מסודר. באמת באבוקדו בהתחלה, הוא היחיד שהיה מוכן לזה, כאילו, כולנו שם ישנו על הבוץ הזה של האבוקדו, וזה, רק יבגני ישן כמו מלך, שם הזה, מזרון, גרית. תמיד היה לו הכל באוטו, קפצנו בשביל באוקטובר. עכשיו, הרעיון היה שאנחנו נהיה מאוד קרובים לגבול, כדי להרתיע את כלכלה, ולפני שנצטרך, עכשיו אנחנו בתפיסה שלנו, את עצמנו, בהתחלה שלנו, אנחנו יודעים שאנחנו, אין, זה יום-יומיים, ואנחנו נכנסים פנימה, כאילו זה, בשביל זה ידענו את זה, שזה כאילו, בשביל זה הביאו אותנו, לא הביאו אותנו בשביל סתם לשבת. נכון? אנחנו איזה שבועיים, באבוקדו, של גשר הזיו. כמה שמיים, שבועיים. דמיינו רחפני, היה שם כל מיני דברים. אנחנו החלפנו אותם אחרי שבועיים, אתם פה שבועיים, ועכשיו אנחנו מחליפים אתכם. וואו, מה נעשה פה, כאילו, מה זה היה? כן, זה כשאלינו לצאת שם לזה, זה הזוי, אתה כאילו מסתובב מתוך תפיסה שאתה בתוך, שאתה מאוים, ואתה בשטח אויב עכשיו וזה, אבל אתה בתוך שטח ישראל, כאילו אתה אומר לו, כן, פה לפני זה עשיתי ים לימים לקבוצות של אמריקאים, כאילו, חוסר ודאות מטורף, אף אחד לא יודע מה קורה, גני, אבל מה זה, מה נעשה עם, כאילו איך נעשה, איך זה יראה? אל תדאג בוא תשמע סיפור עלינו. ממש ככה. יש עולים לתעסוקה. אין ברירה. חייבים להיות. וכל פעם לפני מילואים, חייבים ללכת להשתלטר. אין ברירה. אין ברירה, לא שחלק מהזה, זה חלק מהכל. חייבים. הולכים יושבים בג'יינס שמרמת בזה, אני ושחף יושבים לזה, והוא כאילו רגע יש לי טלפון, יוצא החוצה, כל הערב, הוא לא חוזר, אבל כבר מסיימים, רוצים לאכול, רוצים כזה, זה שעה וחצי, משהו כזה. אתה כבר כאילו, הדברים מתשתשים לך קצת, זזים, כאילו, זה כבר לא לגמרי, זהו, הוא נכנס, לא תגני מה קורה, אנחנו כבר זה, עם תבירה. שבת שלום בבית האבון, במיוחד לשבע, אוהב אתכם. אני הייתי לידו, נכון, לפעמים היה לנו משימות אבל בזמן שיכלנו הוא התקשר. אני יודעת. גם בגלל זה אני לא התקשרתי לך, כי אני ידעתי שהוא עסוק כל הזמן ובכל הזדמנות הייתי ממש. אני הולך לישון בדרך האחרון, הוא יושב בחוץ סיגריה ובטלפון. הלילה 11, 12. כן, אני יודע, אתם כבר כולכם ישנים, אני עוד מסדר את הבית, מסדר את הכל, בעיקר דואג לתת לו לאכול, כבר שוכח לאכול באופן כזה. אבל כן, אכלת? אחר כך, תאכל. הוא היה שוכח באמת לאכול. היו משימות שהייתי יוצא איתו, כל יום היינו יוצאים ב6:30, 6, תראי מה המשימה הייתה. והיו ימים שבאמת בנושא של האוכל עד הערב לא היינו מנשנשים כל מיני שטויות, לא היינו מגיעים לאוכל. היה חשוב לו, החיילים, זה דבר, אני עם כמה מ"פים בגדוד, בפלוגה הזו. יבגני ידע כל חייל מה המצב שלו, מה הוא אמור לעשות, זה היה מדהים, היה אכפת לו מכל אחד, ובכל זה הוא לא שכח את המשפחה. כן, יש סיפורים ויונתן היה חסר לו שנייה, מה הוא לא יכל לעשות מאמץ עוד שנייה, אני אמר לו יבגני תעזוב אותו, תן לו ילד, עוד יש לו עוד בתחרות שחייה. לנינט משחייה? כן, כי יש לה ייעוד אחר, היא הווטרינרית. חתולים, תנינים, הכבישים, הכל היא הולכת לטפל. תנינים בג'יס, בחנינה?
לא, יש שם תנינים, הייתי שם בסדר, חוות הייתי תנינים. בסדר. כן, ברור. ממש מתחתיכם. גם עלולה לשחרר אותם גם, כן, לנחל את הליניות. 8 שנים איתו עם התייעצויות, סיפורים, שיפוץ חדרי הילדים, בניית הסאונה. תגיד, ההצעה טובה, המחיר שהוא נתן לי, אני אומר לו, טוב, תראה לי את ההצעה השנייה. הוא אומר, לא, תיקח הצעה. אנחנו בנינו את הסאונה, לקח לנו איזה 2-3 חודשים לבנות את הסאונה, בתוכניות אתם יודעים שהוא, כל אפטר שהוא היה מגיע, הוא היה מפעיל בבוקר את הסאונה? בקיץ הוא היה מפעיל סאונה? בקיץ, כן, בכל הזדמנות. הוא אהב להזיע, כן, בסאונה. והנקניק שהוא עשה שבוע שעבר. טעמתם? לא, הוא סיפר לי על זה. אני לא טעמתי כי אני מסרתי לו חצי. אני רציתי לטעום, הוא אמר לי ב6:30 בבוקר, אמרתי לו, יש איזה מכשיר שהוא עכשיו, מכינים את זה. אוי, כן, זה הצעצוע. הסביר לי איזה שעה, הוא הסביר לי איך זה עובד. הוא בא אליי, אני אמרתי ליבגני, הוא אומר לי, כן, אתה אוכל כשר, אבל זה כולה רוב, אני אומר, יש הרבה דברים מעבר לזה שזה... לא, בסדר, אז אני אכין כשר פעם, אמרתי לו, יאללה, בסדר. אני תינה שהוא... תשמיד לו כל אחד עושה את זה. אהב את המדינה, באמת. אהב את המדינה, את החיילים, את הגדוד. הוא לא היה בא בפנים עצובות לפלוגה. הוא היה תמיד שמח, תמיד מבקש, והוא יודע מה הוא רוצה, והחיילים אהבו אותו. תמיד יש קונפליקטים, אבל בשורה האחרונה אהבו אותו, תמיד היה ויכוח, אבל בשורה האחרונה זה כאילו יש ויכוח עכשיו, וזזנו את המטר, פה נגמר הוויכוח. רטובים, בשיחים, תיקים. מסתכל יפגני, חייך לך. נראה כאילו התקלח לפני רגע. אולי חשף לנו דברים שלנו. הר של ציוד, כל פעם בא אליי, מצאתי כבל, בוא נראה מה נעשה עם זה. זה סיב אופטי. מחבר, תשים. שלח אותי עם הטנדר להביא, סשה ארגנה לי איזה מצלמה, לך תביא אותה, אמרתי לה, לא, זה רשמי, זה הזכרתי למנכ"ל רפאל עכשיו, סיפרתי את הסיפור הזה, הכל בסדר. בקיצור, אנחנו הולכים להביא מצלמה ששוקלת, אני לא יודע, וצריכים להעלות אותה לאיזה הלילה. לא, זה לא רק להביא את הציוד, זה גם אומר לי, אגרמן, צריכים משימת איכות. סשה ארגנה לו כיפת ברזל. צריך 500 מטר כבל, תשימו את המצלמה שם. אז הקצין הזה תקופה, עדיין מול יבגני, וכל הזמן, גם בסוף השירות שלי, זה היה 2.5 בערך, שם בתקופה האחרונה הייתי כבר שלי שלו, בין הרשימות. כל חייל יודע מה הבעיות שלו, מה הוא מסוגל לעשות, מה הוא לא מסוגל. זה חוויות טובות, באמת טוב. דמות מאוד מאוד מרכזית בשירות הצבאי שלי, שבעצם הלכתי פה באמת. כל השנים שלי במילואים הייתי איתו ביחד. באמת בן אדם מדהים. דווקא קריזה מזה. טוב, בוא נלך לחפש אותם. אמרתי ליבגני, יש לנו את הנתיב טיסה האחרון שלהם. הוא אומר לי, תשמע, אתה תעלה לפסוטה, כפר ליד, אתה תעלה לפסוטה, תיתן לי את הזווית, ואני מנסה לכוון אותו לפי הנתיב טיסה. אולי 3 ימים חיפשנו שם. כלום, לא מצא. אבל הוא לא ויתר, היו לו עוד מחשבות, עוד לחפש, נכון? תכננו, הוא לא ויתר, תכננו ללכת לחפש את זה. הלך לשחד את כל הפלוגה, מי שמוצא מנגל. תשמעי, יותר מזה, הלכנו יש תאילנדים, יש חפת לולים ליד, ויש תאילנדים שם, והם ראו את הרחפן. ושאלנו, תחקרנו אותם, אני ויבגני, הם הסבירו לנו פחות, אמרנו מי שמוצא, קבל
לקבל סכום טוב, לכו תביאו. לא על האש, הצענו להם, אמרנו להם 1,000 שקל, מי שמוצא אותו מקבל 1,000 שקל. תשמעי, זה רחפן שעולה 75,000 שקל. וואו, אני אומר, מי שימצא את כל הרחפנים שאיבדנו שם, הוא בונה בית בכמה בתים. הוא סיפר שהוא גם בבית איבד רחפן? אני חושב שכן, הוא סיפר לי את זה. הלך לי רחפן. כן. הוא ממש על ההתחלה, כאילו הוא הרים אותו בום. נכון. כן. ובשלב מסוים היה לנו, שזה בכלל יבגנית לב, היה לנו מטוס קרב בשמיים, שאנחנו תוך 10 דקות, הקשר נותן לו, האיש קשר נותן לו 12 ספרות, וככה הורדנו. אנחנו ישבנו שנים במצפה שלגים, כאילו אנחנו הקמנו אותו, עוד לפני יבגני, זה היה הרבה לפני. קיבלנו אותה כהר, עד שבנו את המפלצת בתוך ההר. הוא מגיע ב9 בבוקר, אני אומר, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אומר לי, לא. אנחנו 9 בבוקר לשבת, אני אומר, מה עושה פה, היית נשאל אותך. לא, אני חזרתי לילדים, הוא גם לא היה חשוב לחשוב. אני חיתנתי את הבת לפני 3 שבועות, וכשנכנסנו למשימה הראשונה, במטולה שם, בלעדי, הייתי איתו, הכנו, ארגנו את כל הכל, מה שצריך, כל אחד עם המשימה שלו, ואני לא נכנסתי. והוא אומר לי, סשה, יש לה את הטלפון, תדעת, הכל יהיה בסדר. סיימנו את המשימה, יצאנו, אמרתי לו, יבגני, אני חתן את הבת, רביעי יש לי חינה לבת, אני חייב להיות עד אחרי החינה. הוא אומר לי, בסדר, אנחנו עכשיו בהתארגנות, באמת היה שבוע של התארגנות, היו אליקים ואפילו בבית, ואז הוא כותב לי את זה, אני חייב לראות לך. והשבוע התקשר אליי, אני גם בסוף שבוע לא הייתי. הוא התקשר אליי יום רביעי, מתי אתה חוזר? אמרתי לו, יבגני, יום שני, אני קצת לא חוזר. התקשר אליי יום חמישי, מתי אתה חוזר? יבגני, אני אחזור עכשיו. לא, אל תחזור, אני רק רוצה לדעת. כן. יום שישי הוא שולח לי וואטסאפ. התקשרתי, אני כבר מבין שמשהו פה לא... אני אומר לו, יבגני, אני יוצא אליך עכשיו. הוא אומר לי, לא, אתה לא יוצא אליי עכשיו. תשאר, אני רק, לא יודע, רציתי לדעת, אמרתי לו, זה מתאים לך, אני יום שני חוזר. בסוף חזרתי יום ראשון. חבר'ה התקשרו. אני אגיד לך שהפלוגה, לא יודע כמה שתיקו לעבור. הם היו? מחרה, הוא המנכ"לית. אתה לימדת את אברך לעבוד עם רחפנים והכל? לא נראה לי. אתה גיימר הזה? הוא גיימר כשיש לו זמן אחרי שחייה. 5 דקות לפני שהוא מת. היום זה היתרון. כל יום אתה שוחה? כן. היית יוצא מהבריכה. איפה הבריכה פה בזיכרון? יש את 4 שעות שוחה בתוך כלור, אתה יוצא החוץ, אתה רק רואה עיגולים. איזה חפק סקיצות. אני לא הייתי נכנס הרבה, התחלף מגד ופתאום התחילו לדחוף אותי פנימה. לא באמת הייתי פתאום מהחוק. ואנחנו הולכים בצעדים כמו שצריך וזה, ויבגני אני רואה מישהו מרחוק, אני לא מבין מי זה, אני אומר, חבר'ה מה קורה? אני רואה מישהו נסע עם הג'יפון, עם הרנג'ר הזה, ככה בכיף, עם 3 חבר'ה, אנחנו כולם מבצעים, מפחדים שיהיה איזה משהו, הוא בכיף שלו נוסע, מגיע, מחייך, מה קורה, מה שלומך, רוצה קפה? הייתי אותם גם באותו בוקר, שבוע שעבר. חיוך כובש, כיף תמיד לעבוד מולו,
תמיד הכל קליל, הכל, בואו נסגור את זה, נעשה ככה, היה איזה בעיה עם החבר'ה, אז 3 דקות סגר לי הכל. אז אנחנו הכרנו בשנת 2000, בעצם בטרום טירונות. הוא התגייס לפני זה, הוא היה בחיל האוויר, אז הוא הגיע אלינו, אז היינו חבורה של 3 רוסים נקרא לזה, כי אז באותם שנים הרוסים ידעו להתכווץ. היו חבורות כאלה של... אתה, איגור, ואיגור. כן. אז איגור, כמו שידוע, הוא נפל ב-2006, בלבנון השנייה. כן, אז אנחנו היינו חבורה כזאת, היה איתנו עוד מישהו, סלאבה גם. וזהו, התחלנו טירונות. עכשיו, אני תמיד עד היום, אני כזה חייל, נקרא לזה חפש. בסדר? סבבה, צחוקים, דחקות. ז'יינה תמיד היה כזה, תמיד הוא היה מצוחצח, מגולח, מסודר, כל משימה הוא תמיד היה, כאילו כולם מכירים אותו, כולם יודעים מי זה ז'יינה. והוא נהיה קשר ממם שלנו, היה לנו ממם בצלאל, הוא היה קשר שלו. ומהר מאוד, אחרי טירונות, לקראת סוף הוא מתקדם, כמובן שהחליטו שהוא יוצא להיות מק, הוציאו אותו לקורס מקים, ושם בעצם נפרדנו ממנו, אנחנו המשכנו עם המסלול, סוף מסלול אני יצאתי למקים, וכשאני הגעתי לפלוגה של טירונים, אני קיבלתי את הכיתה שלו. הוא, בזמן שאני עשיתי קורס מקים, הוא כבר סיים איתם, והוא הלך לקורס ממנו. אז כאילו, גם בהלוויה הגענו ונפגשנו עם כל הכיתה. כל הכיתה זה הכיתה הראשונה בעצם שהוא פיקד עליה, אז גם היינו. מאז כמובן שהוא החליף המון תפקידים והכל, אבל... קיום, ודוגמה, והוא היה בן אדם שנוכחות. אני זוכר אותו שהוא היה עדיין טירון, תרחק. והיו לנו הרבה קטעים בשבוע מלחמה, וזה אנחנו עברנו הכל בחורף. מתכסים באיזה שמיכה קטנה כזאת, וזה, ומעשנים מתחת לשמיכה. וכאילו, יבגני היה מחייך, תמיד היה לו את החיוך שכולם מכירים. יהיה בסדר, אבל כולו רואה. אני זוכרת שהוא סיפר שהייתה לכם תחרות מי יגיע עם תיק הכי קטן, נכון? אתה זוכר את זה? תיק הכי קטן לצבא? אני עד היום ככה. כן? אבל הוא אמר שהוא ניצח, שהוא הגיע עם פאוס. אחד המשפטים שלו שאני זוכר עד היום, היינו עושים מדס עם הוותיקים פה, אני לא רואה פה ותיקים, מסנור לחמם. זה היו מחמם דופ לחמם אלמליח, זה היה שני בסיסים כאלה בבקעה, היינו עושים מדסים. ואחד המדסים הוא... מה זה מדס? מדס ריצה עם נעלי ספורט ומכנס קצר. עכשיו, יבגני היה קשר, אני הייתי נגיביסט, והייתי חיה כזה. אני זוכר סוף המדס, הוא ככה בא אליי, הוא עושה לי, תשמע, פעם ראשונה רצתי מאחוריך, כי הוא היה תמיד בכושר. ואני לא ראיתי בן אדם עם רגליים כאלה, אין לי רגליים כאלה פשוט. עד היום המשפט הזה, תקשיב, זה הרגליים הכי גדולות שראיתי. שהיינו לפני כל הכניסות הראשונות, פגשתי אותו ביער. עשו שם איזה אספת מותפונים וזה, לא השתנה. קצת יותר נהיה שרירי, לא השתנה, מאז שאני זוכר אותו. אני גם לא השתניתי, קצת איזה 10 קילו פלוס. חוץ מזה אותו דבר לגעת. עדיין שומרים על זה. כן, אבל יש לי מלא תמונות שלנו, מלא. מהטירונות. את כל העצמות של... הנה הוא עם מקח, הרמבו כאלה. או שאתה יושב ואוכל, או שאתה עומד על המנקה, ועכשיו עד הסוף, ואתה לא מוציא מזה. בדרך כלל הוא גם עושה וגם אוכל. כן, עד הוא כזה ישר ככה.
כן, הזיז את כולם ועשה בעצמו? לקח לו איזה שנייה לאפס. אני והוא, ואני רואה אותנו, לוקח את זה, זה משהו ממש כבד כאילו. נפי לא אמור לסחוב, תמיד כאילו אני סוחב את זה כאילו בכמה, אני רואה אתה הולך עם זה כאילו ככה, עלייה כזאת. פשוט, יני נכנס אליי, אני לא יודע מה לעשות. כאילו מה? עבדנו רפן של 50,000 שקל, אני חושב שהולכים להרוג אותי. אמרתי, אוקיי, יש את הצלומים האחרונים לפני שהוא נפל. איזה תחיל. איזה שעה של פנטזיות, איך אנחנו הולכים בשטח, אנחנו מוצאים את הרחפן הזה. אנחנו מתחילים להפיח מפות. אנחנו מנקים מפות, וזה וזה. טוב, הולכים? לא, אין לנו כוח, עזוב, יבן, תשחרר, 50,000 שקל, אחרי ששעה אנחנו מדליקים אותו, יאללה בוא נתקדם ונלך נחפש, בסוף אנחנו מורידים אותו, לא רוצים, לא, אין לנו כוח ללכת. אבל יצאתם לחפש. יצאנו בסוף, הוא שיגע אותנו. אי אפשר להגיד לו לא. אפשר להגיד לו לא? אי אפשר. אני לא הצלחתי, 18 שנה אני לא לא, הוא שכנע אותנו עם האוכל, אז כן, כל מי שיצא הביתה ונתן איזה שעה שקיפוץ. אמרתי אולי על האש, ואז זה, ככה אתה מניע אותנו. כן, ברור. אחד הסיפורים היותר מצחיקים שקרה לי עם יבגני, היינו בנטוע, היינו כל היום רחפנים מתאבדים מעלינו ונוטטים. אני זוכר את עצמי כל בערך כמה שעות, להתקשר ליבגני, תשמע, אין לי מיגונית. תביא לי מיגונית, בוא, אין לי. אני מתקשר למגד, וכבר עולה לכיוון המחר, וכולם אומרים לי, כן, נביא לך. ואני לא אוהב שהם מורחים אותי. חשבתי ליבגני, ואמרתי, תשמע, ראיתי על הדרך פה מיגונית. אמר לי איפה? אז הוא בא אליי ואני לוקח אותו עם האוטו שלי, מה אנחנו עושים? אני מראה לו את המיגונית על הכביש. אמר לי, איך תביא אותה? אני אגרור אותה. איך? עם הנגמשים, אני אגרור אותה, מה הבעיה? אני לא יודע מזה, לא יודע מה אתה עושה, לא יודע מה. כאילו הוא לא רצה להיות שותף לעבירה, אבל הוא ליווה את המיגונית שנגררת לאורך כל הרחוב, הוא ליווה אותה. אבל הוא לא היה שם, לא יודע מה קרה, הוא לא זה, כאילו אם עכשיו מישהו אוכל אותה, זה אני לבד. ואני אומר לו, איזה מזל שאתה לא יודע מכלום, כאילו, אנחנו הולכים כאילו בדרך, כי זה נוסע לאט הנגמש, אנחנו הולכים כאילו לאט זה. הנגמש גורר את המיגונית לאורך כל הרחוב. לקראת הסוף פה בהחלט כבר הוא הבין, לדעתי, שהמקצועיות בפלוגה היא מאוד גבוהה. יש רגעים שאתה צריך לשחרר, יש רגעים שאתה חייב לעשות. הוא ידע איך ממש לעשות את המינון הנכון הזה בין הרגע של לשחרר, שאני המחזקה שהצלחתי, היא מאוד מאוד קשה, אז הם היו באים ואומרים לו, עזוב יבגני, אנחנו הולכים הביתה. הוא אומר, יאללה, נפקד את כולם. ואז כאילו מהצחוק הזה, היה מצליח לאסוף את כולם לעוד שבוע. גם אנחנו אתמול שלשום, בהלוויות ישבנו ברוך הנקרא, ברמת המחלקה. ואחד המחלקה שלנו זה נועם סנר, שם הייתנו הוא סיפר, הוא היה במחלקת נשק, במחלקה המקבילה של סגי. זה גם סיפר שבעצם הם היו יורדים באיזה מקום מסוים, אמרו באיזה יום אחד, שנה שעברה שהם לא חוזרים לשם בחיים. בני אמר להם, בסדר גמור, אין בעיה. בסדר גמור, ואחרי השיחה הם חזרו חזרה בתאים. הוא היה מחייך או סיכה חיים. היה איזה כמה חיילים שהלכו, נכון, אחד חזר,
גם לא מחפש, מדבר. בנו תמיד נמצא בחיוך, לא משנה מה אתה אומר. לא יכול להגיד לו לא. תגיד לו, אתה מטפס. זה מצחיק, כאילו, באמת אותה דמות בכל מקום, מצאתי פתרון. עכשיו, הבנתי מה אנחנו צריכים לעשות, קדימה. נכון. לגמרי. הוא סיפר לך על כל האמצעי טכנולוגיה שהוא דאג להביא לשם כל הזמן? חוץ מש... ברור שכן, אבל אני אשמח לשמוע. לא, קודם כל היה את מה שאת עזרת לו. טופליין. והטופליין. כמה הוא דיבר על זה, כל פיקוד צפון יודע על הטופליין. הבאתי טופליין. קראנו לזה המפלצת. נכון, נכון, היא ענקית. זה עמדת יחידת תצפית כזאת ענקית שאמורה לראות מאוד רחוק, גם ביום וגם בלילה, אבל הלילה לא עבד להם, כאילו בגלל זה רפאל הסכים להשאיר את זה, כאילו לתת להם לחודש. הוא הביא את זה מרפאל כאילו דרך סשה לחודש. כן. זה כאילו אמצעי תצפית מאוד רציני. נכון, ואז אחר כך הוא אמר חוקי המשחק השתנו. זה הכי יבגני, זה דרמטיות. מה, בזכות הפידבקים מהשטח? לא, זה ראה בצורה... נראה לי... כן, לדעתי זה האמצעי תצפית הכי טוב שלנו. לא, זה משהו רציני. כל הזמן... עם המצלמה החדשה שלו. עם המצלמה החדשה, מה מוציא את הטלפון, בוא תראה מה עשיתי. בוא תראה, והוא מראה לי את זה 3 פעמים ביום. באמת? בוא נראה מה אנחנו רואים עכשיו. יוני. זה גם מצלמה שהבאת מרפאל? לא, זה הוא קנה מהתרומות, ואז היו הרבה תרומות מרפאל כדי להשלים את הערכה עם כל מיני סיבים וכל הצ'פלים. לא רק לך, לי גם כל בוקר. בוא נראה מי עבר היום בלילה. את רוצה לראות? חזיר בר, שועל. כן, ברור. ותסתכלי. יש פה הרבה. כשאני באתי לסבב הראשון, הוא אמר לי, אתה רוצה פליז צבאי, פליז של ורוניס. רגע, שחור זה הפליז של ורוניס? לא, זה שאנחנו הרגענו, יבגני הרגענו. מה זה פליז? זה היה כזה משהו של דק, אבל יותר ממשהו קטלני כזה. נכון. זה הרגעני דק. חברים, מתחיל להיות קר, אנחנו רוצים לארגן עוד אחד נראה לי. עכשיו, נשארת החורף. כן, אז הוא הביא לי את הפליז הזה, הוא חם בטירוף, הוא דאג וחם בטירוף, אבל מה? אתה מוליד אותו, כולך חשמל. הוא עושה משהו עד הסוף, זה היה משהו... לא, אבל חם, כן. לא יודע איך הוא חם. היה סיפור, הפריעות את המצלמות שלו, הוא הגיע ללבל עכשיו, שמע שהיה כל כך הרבה כבר וזה, הוא אומר, אני כבר יכול לנהל את הגזרה מרחוק, הצבנו במלא מצלמות, יש לו מצלמה חדשה שהוא מהטלפון, יכול לדבר אל המצלמה ולהזיז וזה. אני מנהל את הפלוגה עכשיו מהטלפון, יוצאים מצלמות, התחיל לדבר על המצלמה במבנה שלנו זה היה כמו אח גדול, כל הטסטים שאפשר מוריד לשטח, כל המצלמות, זה היה פורס אצלנו, מסדר, ממקם, כשהכל עובד, קונפיגריישן, עניינים, כשהכל עובד כמו שצריך. אז היינו צוחקים, אנחנו כמו אחרי, כי הכל מקליט, אז באים לשבים, וזה מקליט את עצמנו, אתה חושב, זה היה יומיים של היד שהכל עובד. אז היה בדאטאבייס. זה לא היה משהו שאפשר לזוז, בלי שיבגני יהיה. באמת, כאילו, כל דיון, בכלל לא קשור אליו, חזים מישהו מדאטאבייס, וקוראים לו, אחר את הכל, את כל הפרטים, את כל הסיבוכות, את כל הדברים, היה מסביר לכולם, רק על הלוח, מסודרת, וכולם מבינים. כזה, כמה אנשים באים עליו, יש עליו עומס, כזה רגוע, מה הבעיה? בכלל, מה? מה זה כזה? אני רוצה שאנשים יבינו, להסביר. לא שאני פעם מאוד שנה שאני הגעתי לוורון, אני 4.5 שנים, לוורון. הגעתי משהו, אני הגעתי למשהו שהוא לא היה.
כתבת כאן איזה משהו לפני איזה 12 שנה. אתה זוכר? תן לי לראות. בטח שאני זוכר. די. אני רוצה לחשוב ככה ועם חיוך. מסביר לך כל קישור, לא זוכר אפילו מה זה היה, אבל הוא זכר. הוא זכר. כן? כן? בדרך כלל אומרים, יאללה. לא, ממש, וישן תסדר. ממש, זה היה חשוב, העבודה. שיושב עם אמנון, שלי עם אמנון, הוא משהו הקבוצה, ואם לזינר הייתה גם שיחה במקביל, אנחנו לא היינו שומעים את אמנון, שומעים את זינר. תחשוב, ואין לו קול חזק, יוצא דופן לדעתי בדציבלים. אותו נראה ככה, משהו קול חודר. שומעים אותו, את אמנון לא שומעים כלום, רק את זינר. כי עוד שומעים באותו חדר? כן. רק את זינר לא שומעים. אבל הוא לא שמע טוב, אתם יודעים? שהוא לא שמע טוב? יש לו מהסדיר, יש לו ירידה בשמיעה ורעש בליסטי כל הזמן. כן, כן. כן. מדברים, הייתי שואל אותו שאלה, אז הוא עושה מיוט פה, מדבר איתי, עונה לי, עושה מיוט פה חזרה פה, עולה לצבא, אומר להם חכו שנייה, עולה חזרה פה, ושכחתי להגיד לך את זה וזה וזה וזה, וחוזר לפה לצבא. כל הזמן עם שני הטלפונים. היה לו גם את ה... תשמע. בסדר, הבנתי, עכשיו תעשו לך לעצור אותו, כי אתה עוצר אותו, הוא חוזר אותו מהתחלה. צריך כאילו לתת לו... הם אינטראפטים בדרך. היה לו את האקווריום, אתה יודע, בדרך שאתם... שהיה תקופה של האקווריומים בגלגלת לדעת, שהיינו מפיתה. אני זוכר... לא, רק כשהוא עבר, כשהוא נהיה ראש צוות שיחה, כאילו הוא הגיע עם צ'בטרוב, עם יבגני צ'בטרוב, גם פה איפשהו כן, כן, ישבו ביחד, אז היה להם את האקווריום של פיטר, ואת הוויסקים. כן, נכון, בר, חמישי בערב. היינו מגיעים אליו, אסור, תעשו אותנו ויצא הוראה חד משמעית, שאסור וויסקי, היה ימי חמישי וויסקי, נכון? אסור היה? היה משהו מיוחד, נכון, בימי חמישי? אפי האוור, נכון, כל פעם זה קבוצה אחרת. נכון, הוא היה עושה דברים מעניינים. מה דברים מעניינים? הוא היה מביא אלכוהול ודג מלוח. כן, דברים מעניינים. אלכוהול ודג מלוח. אנחנו תמיד התבאסנו שזה היה על החבר'ה שלי תהיה, שזה היה, אני לא חושב הייתה אז. אני הגעתי אחרי. אבל היה קורא. היה אפי האוור כל חמישי וכל פעם קבוצה אחרת הייתה עושה, וכשזה היה נפל על החבר'ה שלי תהיה, למאפיה הרוסית, כולם התבאסו. כולם ידעו שזה יהיה אלכוהול ודג מלוח. לא, אבל דאגנו שיבגני ילך לעשות את זה ולא צ'בטרוב היה מביא דברים מסוים. עם המיונז, כל הזמן עם המיונז, אבל יבגני היה מביא דברים מסוף הדרך. הביא לנו פעם סושי, שכחת? הוא עשה סושי, אף אחד לא חשב על סושי אז. כן. הביא לנו, היה חוץ מפיצות כל פעם. היה אפי האוור בחברה, ואפי האוור בצוות של זינר, שם באמת היה הפי. רציתי להגיד שהיינו, אני זוכר את הנסיעה האחרונה שלי עם יבגני, היינו בכנס בארצות הברית. לא, זה לא נקרא כנס, איך זה נקרא? SKO. אבל אנחנו פשוט חזרנו, וכיוון שאנחנו גרים קרוב, עשינו באותה מונית. ואז, בשיחה, אנחנו לא עבדנו כל כך קרוב, אבל במונית הזאת אני הכרתי מי זה יבגני. היסודיות שלו, הרצינות שלו, הכניסה שלו לעומק, הוא סיפר לנו בדיוק, זה היה רגע לפני שהקימו פה את האסדה של הגז, והוא היה מאוד פעיל בקטע הזה של למנוע את זה, הוא סיפר לי לפרטים את הקונסנדן או משהו כזה של הפסולת, שאיך הוא עובר בצינורות, והוא צייר לי את הצינורות, איך זה עובר, וכשיש סדק בצינורות הזה יצא, וממש כאילו את הביט והבית של כל דבר ודבר, וראו את הרצינות ואת הידע המופלא והכל בשלווה ובאצילות. זה איש שאי אפשר לשכוח. בזמן האחרון הביאו לו איזה רייזר כזה. הוא נהנה מכל רגע. כן. היה נוצר בתוך לבנון עם הרייזר הזה לא חזור. בכל האירועים של הצבא, כשמזמינים את המשפחה הכי קרובה, הוא היה וסבתא, כאילו,
הבנתי עד ליום ראשון, הוא יוצא ללבנון, להוריד כמה עצים ושיחים, להזיז איזה הר, זה הכל, והוא מלווה את איזה טרקטור גדול. זה הכל, שזה מסוכן, מה פתאום? לא, היה הרבה מאוד בפנים. בכל פן הכי רציני, שאני בא בלחץ, באיזה מתח, איזה משהו כזה, הכל בסדר. תהיה רגוע. אבל מה אתה אומר על המעשנה? איזה מעשנה לקחת את זה? כן, כל דבר זה פרויקט ומחקר יסודי והכי טוב. כל החיים היה צבא. לא. עכשיו כשהיו חבר'ה מהעבודה שלו, מבחינתם כל החיים זה היה עבודה, זה הוורוניס. והם שומעים פה סיפורים, ומבינים שלא, הוא הצליח למקבל. ואני בטוחה שכאילו, החיים שלו זה סביבנו. כן. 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 אני חושב בקו הזה, את המשימות הכי לא קשורות שמהרגע האחרון מעכשיו לעכשיו, טוב, ניתן לי יבגני. וכאילו, מה, טוב, בסדר, כמה עושה, קוראים לו כל הדברים של הגדוד, ואז סבבה, לא אכפת לו, הבאתי לו 2 מצלמות קטנות כאלה, שהוא רצה למוצב וקרוב וזה, חיו פה רומי וקרין, נטו עליו, צריכים לקרוא להם בשם, זה טוב למצלמות, היה לו לכל מצלמה, היה לו שם, טוב, קרין, זה 2 קטנות כאלה, מסתכלות עליהם, יש להם עקיבה כזה, יש את זה, רומי וקרין, שלח להם סרטון, זאת רומי, זאת קרין, אולי הפוך, וכזה. רומי מתה על זה, קרין אמרה, אני רוצה לצבע יותר גדולה. יש לו את הגדולה. יש לו את הגדולה, כן. כל בוקר הוא היה פותח את האפליקציה שלו ובודק איזה חיה עברה את הגבול היום, כן, ולאיזה כיוון, ממש. כן, כן, מהתרומות הוא קנה הרבה מצלמות, כן. בדיוק התחלנו להכין כזה ערכות לגדוד, חשבתי, כזה טיפים שייכנס, הוא עשה מחקר, איזה ספק כוח צריך לכל מצלמה, איזה אנרגיה, וואי, הוא פנה אליי, מה, את פיזיקאית, את אמורה לדעת, לא, ז'ניה, אבל לא, אני לא יודעת, פנה לחבר שהוא למד מדעי חשמל, הוא מבין פחות ממך, ואז הוא מצא מישהו אחר שבאמת זה המקצוע שלו, הזדייץ איתו, באמת הוא עשה... עוד דברים בטח לדבר, אבל גם זה. כן, וגם האהבה שלו לצילום, אז זה גם... גם הרחפנים וכזה. כן, זה גם הצעצועים. כן, כן, היו לנו כמה בבית, כל טיול היה לוקח את הרחפנים. אחד הייתה משהו בעיה עם הג'יירו, כן, שלא לא הסתובב, אז מצלמה לא עובדה. השני הוא הרים באיזה נראה לי בפברואר, ואז הוא נפל. זה היה לא אחראית להרים רחפן, לא, אבל זה היה בבית, כן, ואז זה מין שלישי, כי בשבילו זה חייב להיות רחפן בבית, זה ברור. תמיד היה לו בטיולים, הייתה לו מצלמה בצד, עם כזאת עדשה, לא, עם כזה קוטר עדשה, ורחפן בתיק. במשך כל השנה, גם באוגוסט שבוע, תמיד יש לנו בחניון הירוק ליד בית הלל, ממש אוהבים. הוא התחיל עם הבנים, הוא חיכה, לבנים היה חלום לעשות שביל ישראל עם אבא. אז הם החליטו להתחיל לאט לאט, ואז לפני הסבב השלישי, הספיקו לעשות יומיים, מזיכרון לנתניה הלכו עם שינה בלילה והזעקות באמצע. לא, לא, בכלל, להפך. כן, כן, הוא אמר, כאילו התקשרתי אליהם בלחץ, לא מצאנו אבן, צילמנו את הירוטים, הכל בסדר. כן, ותכננו להמשיך ולסיים, הוא קיבל אוהל, הזמין אוהל מיוחד שקטן היה, ובדיוק היה בגודל של אלה 3, כן, ורצו להשלים את השביל ישראל, להשלים. הוא עשה עם אח שלי רוכב ישראל, אבל רק חצי, במקביל לשביל ישראל, בערך במקביל, יש גם רוכב ישראל על אופניים, מסלול אופניים, הם התחילו, כן, שטח, הם התחילו מחרמון וסיימו בירושלים, אז כל הזמן רצו להמשיך את זה עד הסוף, אז גם אח שלי רוצה להשלים את זה. אנחנו כולנו רוכבים, ככה הוא מאוד ספורטאי, משפחה של ספורטאים.
הוא אוהב לגלוש, הוא גלש ווינדסרפינג, כשזה מפרש מחובר לגלשן. כן, לא, היה לו הרבה כוח, כן. ולאחרונה התחיל עם ווינג סרפינג. היה לנו חלום, מתיש, לפתוח יקב, וכן, הוא יתעסק עם הבחירת יינות, לא לייצר את היין, לא חנות יין, סליחה, חנות יין ואיזשהו אוכל, משהו קטן בוטיקי, כזה מאפים, גבינות או משהו, מאוד אהבנו. כשהיינו ברומא בהופעה של דויד גילמור, עכשיו אז הזכרנו אוטו ונסענו לטוסקנה, סיבוב יינות יקבים, כן, היה ממש מושלם, הוא ישר התחבר, ישבנו באיזה יקב, הוא מתחבר עם הבעל היקב, כן, טעם את כל היינות, דיבר על הכל, איזה כיף. האמת שהוא לא, שהוא היה בבית, אני אפילו מתקשר אליו, הוא בבית, נכון? כן, כאילו קדוש, כמו שאת לא יודעת ממנו, שום דבר, זה בטח נוסחה, לא משנה מה, היה לו ממש חשוב. ממש, וזה, אני הרגשתי את זה, כי הוא לא היה בטלפון, כאילו, אני מבינה שאם יש טלפון, אז זה מקרה סופר קריטי. כן, הוא לא, זה ראו עליו שזה היה זה, גם הייתי מגיע מהבית, וואי, היה, לא, זהו. כן, השתדלנו, אני גם כל פעם שהוא היה יוצא, לקחתי חופש, משכתי ילדים מהבית ספר, זה רגשות גדולה. סתם להגות. פשוט היה, אתה יכול לסמוך עליו, לא... זה נכון. זה שגר ושכח אצלנו. ברגע שהגעת אליו, ידעת שזה יתבצע. זה לא סתם מתבצע, זה מתבצע בצורה הכי טובה שיכולה להיות. וגם דרש ככה מאחרים, גם, כאילו זה הנועל היה בבית, לעשות הכל, הערכים שהוא עומד כולנו. אז אנחנו נסענו לכנס של החברה קודם כל הגענו לכנס, פתאום הוא נהיה מדריך טיולים. כי הוא לקח אותי למקום של הצ'ורוס, באיזה סמטה. רק שנייה אני אתקן את החבר'ה, זה חבר'ה שלי מעבודה מרפאל. ורוניס, יש חברת ורוניס בהרצליה, מכירים? אז ז'ני עבד שם, ודורון עבד יחד איתו. איך שהגענו לשם הוא נהיה מדריך טיולים, לקחתי לטיול רגלי כזה ארוך, מגיעים לאיזה סמטה, אוכלים שם צ'ורוס סוף הדרך, ובחזור אנחנו טעמנו מראש, יצרנו ביחד לסקי. נסענו לשוויץ. נכון, אתה קטן בשוויץ, כן. כן, והיינו שם, אני הייתי אחרי פציעת ברך, והייתי ככה לא 100%, לא סבלנו, הוא רצה ללכת לאופיס, ואני רק רציתי לא למות שם. היה כיף. גם אצלנו ככה, אני גולשת בפיסט, כלשהו אדום שחור, והוא אוף פיס ליד. כן. כן, הוא סיפר לי שאת רצינית. כן, מה לעשות? יש לי ברירה? כל הילדים כבר, יונתן כאילו היה גם איתו באוף פיסט, הוא הגדול, כן. מה שכן, אני בדיוק, שנה לפני זה נפצעתי בכדורסל, אז אין לי רצועה רבה, גולש בלי. אז אני שם איזשהו ברייס, זה לוחץ, זה לא נוח, ואני ירדתי מהליך הראשון ככה, הרגשתי ככה, זה, היה לו סבלנות, הוא התיישב שם על הבורד. הוא יודע ליהנות מכל דבר, גם סתם מהנוף, מהחברה, אני בינתיים ניסיתי להתמודד עם זה שאני, עם הסיטואציה, הוא היה לו סבלנות, כל אחד אחר היה כבר אומר לי, טוב, ניפגש למטה. כאילו אחרי שאתה כבר כמה חודשים, סליחה, אוכל חרא. לא, בוץ בחר, כן, מה? ופתאום אומרים לנו, לא משתחררים, הולכים לעשות תרגל. אתה אומר, מה תסלח לזה? כאילו, מה עכשיו תרגל? כאילו, תנו לנו להזדקות בללכת. עכשיו אתה רואה את יבגני, מתחיל לחייך, ואתה אומר, כאילו, מה אתה מסתכל? לא זה יותר מעניין. כולם, אבל אין, אני משתר עליו. הוא אמר שהנוף בתרגת היה שוויץ, כאילו משהו מאוד יפה. המדהים אצלו זה
כולם חוזרים לטלופים מלוכלכים, והוא נקי כאילו, הוא אומר כאילו, איך יצאת לא מקלחת? תמיד היה... אתמול או שלשום אומר לי, איפה אתה? חיפשנו אותך, אני זוכר שיבגני הסתובב עם טרמינטור. לא, הוא אומר לי, לא הבנו מאיפה באת מצויד וזה. פגשתי אותו, הייתי שומע בפלוגה, יבגני, אז אני רק שומע יבגני, אין לו פותח, הוא יודע לעבוד, זה כל פעם רק שיוכים עליו. יש לו חיוך יפה, יש לו זה מאוד מעניין, מי זה לעזאזל יבגני? אני רק שומע יבגני, ולא רואה אותו. אז יום אחד במצובה, אני רואה את יבגני. עכשיו, לא אמרו שזה יבגני, שאלתי, זה יבגני? היה לו קסם, היה לו משהו מיוחד בפנים, ובאופי, שאי אפשר לפספס שזה. אולי צריך לדבר בשביל לדעת שזה. וממש כאילו גם בקו האחרון, הרמה של האופטימיות שלו, כל עצמו כאילו בקליזם, סימות שהוא לוקח, תמיד התפדח להם ליד החדר לאיזה הערכת מצב, איזה תוכלו, אחת לפני כניסה לבנון, ואיזה שיחות, תקר ככה, אני את הראש, שטויות כאילו, היה לו חיוך. היה לנו מג"ד שקראו לו אבי, ואמרתי לו, תשמע אבי, אין לך מחלקת פינוי נפגעים, תן לי לארגן את המחלקה הזאת, אני אמשוך חבר'ה ותיקים מהגדוד, ויהיה לך מחלקת פינוי נפגעים. לא היה לו זמן לחשוב על זה, אמר לי, כן, קח את זה בגדוד, קראו לי אז בשם משפחה, פסאטי, ותארגן את זה. ואז אנחנו נכנסנו ללבנון, לכפר מרקבה, ושאני אומר אנחנו, זה היה הגדוד, גם המחלקה של יבגני, ויצאנו החוצה וחזרנו לעוד כפר, לקנטרה. ובקנטרה היה לנו אירוע קשה ש-D9, דחפור D9 נפגע מטיל קורנט, ואנחנו רצנו לחלץ את החייל, וכשחזרנו הכל היה בלגן מסביב, וירו עלינו, טנק שלנו ירה עלינו 3 פגזים, טנק ישראלי, וכתוצאה מכך פיטר אוחובסקי בהמשך האירוע נהרג, שהוא היה בפלוגה של יבגני, וירון מזיכרון, ירון אמיתי נהרג, הוא חטף ממש פגז בבטן, שזה קשור לסיפור. ועד אותה תקופה לא הכרתי את יבגני, והגיעו מהגדוד הסמג"ד וקצינים וחיילים, ולקחו את כולם וירדו איתם למסוקים שיפנו את הפצועים, ואני אמרתי שאני לא יכול להשאיר את ירון פה לבד, הרוג, אני נשאר בבית שהיינו לבד עם ירון, והייתי באמת, איך אומרים בשפה הצבאית, שבוז, כאילו גמור מהאירוע הזה, שירון נהרג, ואז פתאום מופיע יבגני, יחד עם תמיר, אני חושב שאתם מכירים את תמיר, שניהם היו קצינים צעירים, ויבגני שואל אותי, כבר אז, כבר לא הייתי ילד, הייתי בן 40 ומשהו, בערך בגיל של יבגני עכשיו, הוא אומר לי, תשמע, אתה נראה לי מבוגר, אולי יש לך ניסיון, מה עושים עם ירון, שהוא לא היה במצב טוב שם, והם טיפלו בזה, באמת עשו עבודת קודש, תמיר ויבגני, שהם טיפלו שם בירון, והעבירו אותו ללונקה לאיזשהו מקום, וזה היה ההיכרות הראשונה שלנו במצב הזה, ובאמת זה היה בזה איזה משהו מאוד אנושי, ומשהו של חמלה,
ומאז לאורך השנים שנפגשנו בגדוד, באמת שהיה לנו קשר טוב, יצאנו לנו לדבר קצת על אוקראינה, על מאיפה הוא בא, ההורים שלי והמשפחה שלי ממקום אחד, ויבגני סיפר לי על המקום שהוא גדל בו, בחמלניצקי, והיה בינינו קשר מאוד מאוד טוב, ואני תמיד זוכר את האירוע הטראומטי שנפגשנו בו, ואת הסיטואציה בסוף האנושית הזאת, שאתה נפגש יחד, ובאמת את הגדולה שלו. וכל שאר הדברים באמת סיפרו, וכולם אמרו על איזה בן אדם אנושי, מהחיוך ועם הרוח הטובה, שתמיד היה לי כיף לפגוש את יבגני בגדוד. ועבודה גדולה. לא, אני הכרתי אותו כמ"מ צעיר, אני חושב ישר טרי אחרי בה"ד 1. אז בסדיר, כן. זהו, זה סיפור אחר לגמרי. ואני רק יכול לספר עליו בתור נער, כן, נער בן 20, שהוא היה, הוא היה יפה חתיך כזה ומרשים, והוא הרשים את כולם. גם מבחינה פיזית הוא היה חזק, אבל גם מבחינת האופי שלו, כאילו בן אדם שאי אפשר לקופף אותו, בן אדם שלא מתעסקים איתו, בן אדם שהולך בדרך שלו מאוד מאוד עם איזשהו סנטר כזה, גם אם אתה לא מסתדר איתו אתה מאוד מעריך אותו. וזהו, אני ככה עברנו ביחד שנה מסלול עם חיילים, אולי המפקד שלי, רוצה לשתות? אבל אני לא שכחתי אותו, מאוד אהבתי אותו. ואז יבגני נכנס, אני כבר הייתי מ"פ של הפלוגה, והוא התאים כל כך לרוח של הפלוגה ולנו כאילו כמפקדים וכבני אדם, הוא נפל כל כך, כאילו זה היה כל כך טבעי, פשוט נכנס וזהו, כאילו תמיד היה שם. פלוגה מסייעת היא באמת פלוגה מאוד מיוחדת, זאת אומרת היא שונה מפלוגות רגילות, זאת רובעיות, אני באתי מרובעיות ומזה שזה יותר פקודות עושים וזה, במילואים זה קצת יותר רגוע, ומסייעת המחלקות הן נורא עצמאיות. כל מפקד שם, שהוא מ"מ, הוא לא הולך עם הפלוגה ואומרים לו מה לעשות, אלא הוא הולך למשימה שלו לבד, לפעמים קילומטרים מהכוח, לפעמים צריך לקבל החלטות, וזה צד אחד, וצד השני זה שאתה צריך לגרום לאנשים לעשות משימות מאוד קשות, לפעמים לסחוב ציוד מאוד מאוד כבד, וצריך חוש הומור וצריך לדעת מתי להרפות, אז צריך לעשות איזשהו תרגיל ולהביא את התחמושת לרתק, ויבגני פשוט עצר את הטיולית, אמר בואו ניקח את התחמושת עם הטיולית, נחכה לנו שם ברטוב, ואז נעשה את זה. עכשיו זה תרגיל שלא עובד ברובעית, במסייעת החיילים אני יודע, והם יודעים שאפשר לסמוך עליך כמפקד שלא תעשה להם דווקא, ולא תלך ראש קשה, ואני יודע שבקרב הם ילכו אחריך, והם יעשו את זה, הם יעמדו במשימה. ולסמוך על זה אחד על השני, זה העניין, וזה בדיוק יבגני, כאילו פשוט הוא יודע מתי, אוקיי, בואו נשחק את המשחק, ונקל ולא נקשה, ומתי, וזה יבגני. אני כאילו, לפעמים פשוט בא לך בן אדם שהוא סופר מתאים, וסופר מתאים לרוח ומביא מהרוח שלו. יש סיפורים מצחיקים, וסיפורים, זה כולל איכשהו פעם פוצץ מקלע רימונים בלבנון, לא יודע אם הוא סיפר לך. הם מאוד שמחו, החייל שהיה צריך לסחוב את זה נורא שמח. טוב, אני לא יודע אם את מכירה את הסיפור של יבגני, היום המילואים הראשון של יבגני, לא היו חיילים, זה היה אופרטיבי ברמת הגולן, הוא עוד לא היה מחובר לכלום. רוב היום חיפשנו אותו.
זה היה, שאמרתי, ברמת הגולן, בתל פארס, ובעצם פזרנו לעמדות. יבגני עוד לא בדיוק הבין מי נגד מי ואיפה. צריך כל היינו שני רכבים, 6-7 אנשים, וכל היום הוא הלך לאיבוד, לא מצאנו אותו, אבל תמיד הוא גם פתאום היה מופיע, כאילו צזנו ממקום למקום, ופתאום הוא היה מופיע, ככה רואים אותו קילומטרים, הולך ברגל, לא מבין לאן הוא הלך ומה הוא חיפש, כמובן לקחנו את זה בצחוקים, זה לא היה זה, גם זוכר את הביקור שעשיתי. אני זוכר את העדשות שהתלהבת של ברנל וכמה זה. אני חייב להגיד שבזמן ההלוויה הקשבתי לכל הסיפורים, היה ליבגני, כאילו, הוא היה מאוד מדויק. כל דבר שהוא עשה הוא ידע בדיוק. זה יש המון כלים, צריך מקצועיות של בהרבה מאוד נשקים, ובכל דבר יבגני ידע יותר מאותו מפעיל של קצת שני, כמ"פ, עכשיו הפלוגה צריכה לצאת, ויש לו עוד זמנים, אבל יבגני עוד לא סיים, הוא לא בדק את כולה, הוא לא אמר את כל הזה, וזה מתעכב, והוא אומר, כן, אני אצא, וזה לא קורה, וזה לא קורה, וזה לא קורה, אבל באמת הכל היה, אם זה היה בחיוך, אם זה בלדעת איך כאילו לסדר את זה את העצבים, לפתור, אנחנו נלך יותר מהר, אנחנו זה. כמו שהוא אמר, הוא חזק, חסוך, גבוה. היה משהו. קצין אגם מה בלייב בפייסבוק? מה אתה גנוב? חס ושלום. חבר'ה, מ"פ סייעת וקצין אגם נתפסו, עושים ירוק בעיניים בשידור ישיר. אוי ואבוי. מה שמגיעים לימינו, מה שנקרא, ימינו אנו, מכל האנו. אני הגעתי גם, פגשתי את יבגני פעם ראשונה, איך שבגלל גיל הגעתי לשם. שלח אותי, כי צחקנו שאיך הגעתי, סיפרתי לחבר'ה פה, הגעתי אליו ושלח אותי ליבגני ולצוות שם. ויבגני, זו אמרתי, השרידות יבגני, הוא היה באמת, הוא הוציא פעילויות, וזה היה יפה לראות את זה מהצד, איך הוא נלחם ולא מוותר, כמה שהוא לא הוותר לאף אחד, ונלחם ועשה את זה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, וזה מאז, זה יפה רוני מאז ועד היום, וזה הקו שהנחה אותו, לא ויתר, לא על מקצועיות ולא על כל פיפ שהיה צריך, ועד דעתן מאוד, כמו שהיינו עכשיו באליקים, היה איזה אירוע שנפל של אוהלים חדשים שהקימו שם, וזה היה נראה לו לא, זה עם כל הכטב"מים והרקטות, זה היה נראה כמו מטרה, הוא אמר, אנחנו לא ישנים פה, פלוגת המסייעת, הפלוגה היחידה, והוא היה מאוד גם ליברלי, הוא חברים, אני אתן לכם את האופציות, אם יש חבר שכן רוצים שם באוהל הזה, אתם מוזמנים, אני לא, הוא היה מאוד שמח על החיילים, ומאוד להסתכל בהקשר של בגרות, של החלטות, והרוב, כולם הלכו אחריו, וכל פלוגת המסייעת, בכל החטיבה, ישנו ביער, שבאוהל הזה, שבועיים אחרי זה, באוהל הזה נפל כטב"ם, זה מטורף, זה משהו יבגני באמת, הוא היה מאוד מקצוען ובודק, ומה שיפה אצלו, שהוא תמיד היה שואל, לא התבייש לשאול, לא התבייש להתייעץ, ובסוף הוא יקבל את ההחלטה הכי מקצועית, שכמו ומעלה, כן, ועם כל זה, עם מקצועיות, זכיתי בשנים האחרונות, שהייתי עכשיו במפלג איתו, זוכה לראות את הרוח שטות, את הבדיחות, את ההשתוביות, הכנו איזה קליפ לעבודה, הוא היה פתאום יצירתיות וכל מיני שטותניקיות כזו שאתה אומר איפה זה היה, 20 שנה אנחנו מכירים, פתאום בשנים האחרונות אתה מגלה איזה צד שפתאום אתה לא מפקד, הוא לא המפקד הישיר שלי, זה היה איזה מין כמו קולגה כזה, אתה עובר איתו צמוד, אתה מגלה פתאום צד אחר,
אני הייתי חייל של יבגני, בעצם הוא הגיע לפלוגה קצת אחריי, שחר היה מ"פ, וקצת לחזק את מה ששחר אמר, הוא הגיע לפלוגה ובעצם הוא נהיה מפקד מחלקה של מחלקת נשק. עכשיו זה באמת מחלקה שבאמת אספו אותה מכל מיני, עשו מישמש כזה, לקחו את דרגון שזה הנ"ט כן, מימי ביניים כזה, זה חוץ כאילו האבן עפה יותר מהר מהטיל הזה, ואנחנו היינו בצלפים, אני בישראל עכשיו לחזור, ובצלפים טבעית, גם בסדיר, לעולם לא היה קצין, משהו זה תמיד היה סמל, וזה היה כאילו, ואמרו אוקיי, עכשיו עושים מחלקה גדולה, ויבגני יהיה קצין, ומה קצין עכשיו, איך קצין, ולמה, ואז מגיע יבגני, אז היה לו שיער קצת קרה כזה, הוא בא עם, אני עד עכשיו זוכר, אם היה לו הגיל כזה, הגיל גדול כזה, יעלום כזה, ואז אמרו, מי זאת הילדה הזאת שבאה לנו עכשיו, שבאה לנו עכשיו לפקד עלינו, ואנחנו, דבר ככה חשוב, הוא שרד אותנו, אנחנו היינו מחלקה בטיפול, באמת, כאילו, זו מחלקה מאוד מסובכת, ותעודה, כי הוכחה לזה, ואני לא סתם אומר, לכל דבר יש הוכחות, אחרי זה, אף קצין לא שרד יותר מחודש במחלקה הזאת, לא עד עכשיו, בעצם עכשיו המחלקה הזאת כבר לא קיימת כפי שהיא, לא היה קצין, כאילו גם כשיבגני אז נהיה סמך מ"פ, הקצינים לא שרדו את המחלקה הזאת, והוא שרד במשך שנים, הוא שרד, וזה מחלקה מורכבת. הרבה מעבר לשרד. כן, לא, בוודאי, הרבה זה, הוא ככה, יש המון סיפורים מצחיקים, וזה גם מה ששחר אמר, ויש גם את אמירות של יבגני הקבועות, היה לנו חייל בשם ממן, אז כל הזמן היו ויכוחים בינו לבין ממן, וכולנו צחקנו על זה. הוא היה מעבר לזה, מעבר למפקד, הוא היה חבר טוב, באמת חבר טוב, לא באמת, מסייעת זה, כאילו מילואים זה מילואים, ומסייעת זה עוד יותר. הוא היה חבר טוב, ותמיד לא משנה כמה הוא אהב להעמיד אותנו בחטא בכל זאת, למרות שזה מילואים, ולספר לנו למה חשוב גומיות בנעליים ודברים כאלו, שזה לא יאומן, אבל הוא עדיין עשה את זה, הוא תמיד עשה את זה בחיוך, וזה היה כיף, כאילו היינו מוכנים לעשות הכל בשבילו, וכך היה. בלבנון השנייה, אגב, גנץ לא דייק, הוא כן פגש אותו, בלבנון השנייה במטולה, בסדר? חלק, אנחנו התפצלנו, פלוגה התפצלה, ומחלקה הייתה שם, חלק מהמחלקה הייתה שם, ואותו מאמן, הם ישנו באיזשהם מגורים מאוד לא נקיים, ואותו מאמן נורא כעס, ואז הגיע גנץ לביקור, והם צעקו על גנץ שם, כרגיל, ואז יבגני היה צריך להרגיע את הרוחות, ולהפריד בין גנץ למאמן, זה היה משעשע, כן, תת אלוף, מה לא חייבים לצעוק, כן, קודם כל הכל לא טוב, כן, קודם כל הציוד לא טוב, אחר כך לא ישנים ואוכל לא טוב, ואז ואחר כך מתחילים לדבר, כן, אז בלבנון השנייה הייתי איתו, וכולם היו באותו בית מקולל שבסופו של דבר ספג את הפגזים, אבל יכול להיות שזאת החלטה שלו, או לא החלטה שלו, לא יודע, אבל אני חייב לו באמת, כי באיזשהו שלב הוא לקח אותי ואת הצוות שם כצלפים, והלכנו לבית סמוך, וירינו שם קצת, ואז קרה מה שקרה, אבל זה לא קרה, לא יודע, גורל כזה, בסופו של דבר לא גורל. אני זוכרת שהוא סיפר על זה, וזו הייתה החלטה שלו, חשב שזה מסוכן,
אני רק עכשיו חשבתי על זה, אני רק עכשיו באמת כאילו היה לי איזה לילה שלא ישנתי, אמרתי אולי אני חייב את החיים כאילו בסיפור הזה. באמת כך יצא. אז כן, זהו, זה סיפורים שלי, באמת היה חבר, מהר לכל היה חבר טוב, ממש חבר טוב, והרב טוב.